פרטנדנטים למדליה זהב. מועמדים. מועמדים, סליחה. וגם תוצאות שלהם אומרים על זה. מקום שני באליפות אירופה, מקום שני באליפות העולם ב-96, מקום שני באליפות אירופה גם ב-96. לקחו בכל מיני תחרויות בינלאומיות מקומות ראשונים, זוג עם המון ניסיון. מדליקים ביחד מאז מאי 94. נעשה 3 שנים ביחד. אחרי אולימפיאדה בליליחמר. חדשנטוריאן, של חדשנטוריאן, מלחין. הרב חדשנטוריאן. ונרמה על הרגל אחת. הסגנון שלהם זה סגנון קלאסי. בדיוק. תלבושות קלאסיות, המוזיקה קלאסית וגם סגנון ההחלפה. הסגנון הרוסי, הדרמטי. שימו לב כמה מהר הם עובדים, כמה תנועות הם מצליחים להכניס בתוך זמן קצוב. ובמהירות מדהימה, כל הזמן במהירות גבוהה. לא עוצרים לרגע על הקרח, לא מאטים. מה שמאוד מעניין, שמהירות מרגישים רק בתוך האולם. בטלוויזיה לא כל כך מרגישים את המהירות הגבוהה הזו. כן, אין ספק שאנחנו, מיכאל ואני נפגשנו במטולה במרכז קנדה, ומיכאל הדגים כל מיני דברים. במציאות אפשר היה פתאום להרגיש כמה המהירות היא פשוט עצומה. ואז מבינים כמה זה קשה. טלוויזיה זה באמת תמיד נראה הרבה יותר קל. זה פרוגרס של העולם היום. אבל בטלוויזיה אפשר לראות מה שלא רואים בעולם. זאת אומרת, הפנים, כמה שספורטאים מרגישים את המוזיקה ומשחקים עם הפנים שלהם. שלמשל אתה יושב באיזשהו קמה אי שם ביציע, כן, אתה לא רואה כלום חוץ משני קווים קטנים רצים על הקרח. מדהימה. כל כך מורכבת, כל כך הרבה פרטים קטנים בכוריאוגרפיה הזו. איזה יופי. אנג'ליקה קרילובה. אלופים של ראשה קאפ, במקום שני בצ'מפיון סיריוס פינל. בסבב הבינלאומי של ההחלקה האמנותית. מצאה את הגוף לאחור אנג'ליקה, כל כולה בידיים של אובסיאניקוב. אגב למהירות, אפילו בהילוך האיטי מרגישים את המהירות. כמה תנועות ברגליים. הכל כל כך קשה בתנועות האלה שיורדים בגובה, הסיכוי לנפילה הוא כל כך גדול.
שוב הרמה. חוק שלם הראש למטה. בחזרה. עדיין הרגליים לא נוגעות ברצפה, ושימו לב לפוזיציה הזאת כשהוא רק על רגל אחת. זהו. קשה מאוד. והלג עומד כמו רכבת. כמה כוח הוא צריך בשביל כל כך הרבה פעמים להחזיק אותה בשתי הידיים. בכל זאת 58 קילוגרמים בתנועה. הצמד הרוסי.